עמי, שוב בלבלת בין המכסים של הסימפוניה. אופס. רגע, אם הבצל המקורמן עם המכסה של הזיתים הירוקים. איזה עתים מוזרים. בצל אחי. והשמיר עם המכסה של הטבעי. אני אוהבת שמיר? כל הזמן הזה חייתי בשקר? אז מה שמתי בקריק של... אוי! זרי! מפנק ה-16% החדש. אני רואה שאמא 16 לא התבלבלת. סימפוניה של טעמים, ועכשיו חדש. מפנק במיוחד. סימפוניה עם 16% שומן. טעים!